ערב טוב, כבוד הרב. ערב טוב. 3 שאלות, אפשר לשאול את הרב? בטח. שאלה ראשונה, מתי אתה צופה את הקאמבק שלך? לכל אדם יש איזשהו גרף. היה לך את שנות ה-80, שנות ה-90, בעצם יש איזושהי ירידה תלולה. מתי הקאמבק? לחזור למיינסטרים הישראלי, לחזור לציבוריות הישראלית, שהקהל צובעים כולם על דלתות האולמות, על כל הכריזמה האדירה, על זה שהיו דנים ונושאים ונותנים בתורת הנאום של הרב, תחת הפאתוס, האתוס, חיתוך הדיבור, ואין מה להוסיף יותר. שאלה ראשונה. אפשר לענות? אפשר. את העליות בגרף עושה הקדוש ברוך הוא, ומתי שהוא יחליט שהגרף יעלה או שימשיך לרדת או שיתאזן או זה, אנחנו נמתין ונראה. לא, אני מדבר על דרך הטבע, על היצירתיות, על הקריאטיביות של הרב. הרב הוא גאון בפרסום, גאון בהפקה. מי שיודע, כל כרטיס פה בערך, שווה ערך ל-150 שקל, לפי כל מה שאני רואה פה בגאדג'טים והחומרי טכנולוגיה של one man show, הוא לא יכול להיות, לא נראה לי שזה נמצא בשום מקום ביקום, שאדם אחד עולה על במה וכל מה שאני רואה פה זה טירוף על. למי שמבין קצת בעולם הפרסום ובעולם ההפקות, מבין שכרטיס פה מינימום, יש פה 100 איש להערכתי, בלי לספור, הערכה גסה, 150 שקל, 120 שקל כרטיס, וזה טירוף. הפקה כזאת בעצם צריכה להוליד ברמה של הפרסום, אין ספור, איך אומרים, צריך להיות לזה עדים בכל העולם. זאת אומרת, השאלה היא, מה קרה? זאת אומרת, יש לי תשובה, אבל אני רוצה לשמוע את הרב. מה קרה? מה, אתה לא יודע מה קרה? מתי זה יקרה? אחרי הבחירות, לפני כמו שאומרים, יצאו נגדי, סימנו אותי, הבינו שאני מהווה איום, והחליטו להוריד את הבן אדם. ועמדו כל גדולי התורה של ש"ס, והחליטו להגיד שהבן אדם הזה על הפנים, פתאום מהלילה לבוקר הוא נהיה על הפנים. מה קרה, מה הוא עשה? אולי תגידו איזה עבירה הוא עשה? אין עבירות שהוא עשה. מה? הוא החליט להקים מפלגה. מה פתאום שהוא יקים מפלגה? אז אם הוא יקים מפלגה נהרוס אותו. זהו. מאז הם עובדים יומם בלילה להרוס אותו. זהו, זה כל הסיפור. טוב, טעות אחת אפשר לומר שהרב עשה בזמנו, שהרב לא רץ בעצמו ואז עשה פוטש ויצא ונתן לרשימה לפרוח, שאז בעצם היו ודאי נכנסים איזה 4 מנדטים אם הרב היה בראש הרשימה. כי שהרב עשה את הסקרים דרך יוסי שריד וכו', זה ודאי היה עם הרב בראש הרשימה. לא, לא. היה שהרב לא בראש הרשימה, אלא שהרב מחוץ לרשימה? בוא אני אסביר לך. הנקודה היא הייתה פשוטה. אני לא רציתי ללכת לבחירות בכלל. אם לא היה את לפיד, שאני היחידי והראשון שחששתי ממנו מהבן, לא מהאבא, מהבן, וחששנו שיהיה לו 7 מנדטים, 7. ואז עשינו את הסקרים, והתברר שאנחנו מקבלים 8-9 בהתחלה, אז נכנסנו לרב שטיינמן. ושאלנו, מה עושים? מה קורה אם הלפיד הזה יבוא? הוא יעשה פה שמות כמו שהוא עשה. הוא לא היה 7 בסוף, הוא היה 17. ועד היום הוא בסביבות ה-20 כל הזמן. אתה מבין מה מדבר? וכשהוא היה, אתה יודע כמה הוא עשה. הוא הוריד את הקצבאות, הוא הוריד את הזה, וסגר את פה, ואיים על כל הדתיים, והכל. הרס והחריב את כל עולם התורה שנבנה 70 שנה כמעט. אז הייתה הצדקה. ואז הרב שטיינמן אמר, אם יש כוח, מצווה להציל. פירושו של דבר, ודאי שמצווה להציל. אז החלטנו שאנחנו הולכים על זה, ומהיום הראשון שלחו לי איומים. ואלי ישי שלח את רשם העמותות מיד, יום אחרי זה, לבדיקה מדוקדקת. והתחילו הלשנות וכל מיני דברים, והתחילו לעלות רבנים לכל ברמה, יום ולילה רק נגדי. הם לא דיברו מילה נגד לפיד, רק נגדי. דיברתי עם הרב בעדני, אמרתי אני לא מבין.
מיני ומנך התקלה סעילה, אתם תביאו את מי שאתם יכולים, אני אביא את הציבור שלי שהוא לא שלכם, וביחד אחר כך נעבוד. לא. הרב לא תמים, הרב יושב על אותה משבצת, יאיר לפיד לא יושב על אותה משבצת. לא, לא נכון. אני הלכתי על כלכלי, אני הלכתי על חברתי, שזה גם ש"ס, ולא הלכתי דתי. איזה ש"ס? ש"ס זה שקופים, עשו למישהו משהו? לא, מה הם הלכו? מה היה אז לא מה הלכו, אבל כולם יודעים בדיוק מה הם עושים. הנקודה היא עכשיו ככה, כל מה שאני הצעתי, אף אחד לא הציע במדינה עד שאני הצעתי. והצעתי לחם בשקל, נכון? הגעתי לרמי לוי, שכנעתי אותו, כמו שעשית עוף בשקל, תעשה לחם בשקל, שלא יהיה עני, שלא יהיה לו אוכל. הוא אמר לי, תן לי לשקול את זה, כי זה מלחמה עם המאפיות, וזה מלחמה, זה פוליטיקה, אתה יודע? אמרתי לו, טוב, יש לך לב טוב ורחב, בוא תנסה. אחרי כמה ימים הוא אומר לי, אני הולך על זה, בעוד כמה ימים, אני מפרסם לחם בשקל. שלום. קיבלתי את הידיעה ב-SMS שזה לחם בשקל, הודעתי לציבור, חבר'ה, הנה זה עובד ב7 מקומות של רמי לוי, לחם בשקל, רוצו. תוך 3 שעות דרעי איים עליו, אם אתה ממשיך את המבצע הזה, הרב עובדיה אומר לכל אנשי ש"ס לא לקנות ברשת. ועל המקום הוא הפסיק את זה. כי לש"ס לא אכפת שאתה תשלם 7 שקלים, העיקר שלא יבוא מישהו ויציע הצעות שהם לא מעיזים להציע, לא יכולים להציע ולא עולה על דעתם להציע. מה אכפת להם מזה? כשאני אמרתי שיתנו את כל קרקעות הקיבוצים, לנוער, לציבור, 95% קרקעות ללא שימוש, מתוכם יש 100,000 דונמים, סתם, לקבוצות של אנשים סקנים שיושבים, נחלות, והנה עכשיו הפריטו להם את זה, והעשירו את כולם. על מה ולמה? מה הם שונים מכולם? מה הם הפריחו את השממה? אז מה, לוקחים את זה, מביאים בנייה טרומית, ב100,000 שקל עשינו חשבון בדיוק, ישבנו עם מהנדסים והכל, 100,000 שקל כל אחד יהיה לו דירה. למה לא עושים את זה? כי המדינה עושקת אתכם. אתם משלמים דמי פיתוח על דירה של 1,100,000 שקלים. דמי פיתוח שאם אתה עושה אותם פרטי, הם עולים 50,000 שקל. כמו שהיום אתה קונה מכונית בחוץ לארץ, מביא יבוא, אתה משלם 114%. על כל מכונית שאתה מביא, המדינה לוקחת מכונית. איפה נשמע דבר כזה? דברים פשוטים. והיום יש להם עודפים של מיליארדים, הם לא יודעים מה לעשות איתם. אז מה אתם אוספים, וביבי מתגאה שהכלכלה פה היא מצוינת, אבל על חשבון התפרנים. אתה משלם 80% מיסים, מתוך 100% שאתה הרווחת. אתה משלם ביטוח, אתה משלם מס הכנסה, מס חברות, מס עמותות, מס בלו, מע"מ, מה לא, כסם עולה לך עוד 18% על כסם. על כל דבר אתה משלם. כל דבר המדינה לוקחת לך בצלחת, אתה מקבל את 20% בקושי. ואחר כך מתפלאים למה אנשים עובדים בשחור, למה עובדים ככה, למה עובדים ככה. אז זאת אומרת, אם היו מאפשרים, אבל הם לא רוצים כי הם לא חברתיים. הם דואגים לעצמם. הראיה, למעלה מ11 חברי כנסת נכנסו לכלא של ש"ס. תראה לי עוד מפלגה חילונית שנכנסו כמות כזאת. בכל שנות המדינה לא נכנסו הכמות שנכנסו בש"ס. ושמעת פעם מישהו מהגדולים שמתלונן ואומר, חיללתם את השם, ביזיתם אותנו, עשיתם לנו בושות? אף אחד לא מתלונן, עוד נותנים להם תפקידים. בגלל שהם ישבו, נותנים להם תפקידים גם.
נו, אז זה קליקה שעושה כסף על גב הציבור הספרדי התמים, וזהו. והם מתעשרים, לוקחים את הכל לעצמם, וכאילו הם דואגים לכם. אבל מה הם באים? בשם הרבנים. בהיות שספרדים יש להם אמונת חכמים. אז הם אומרים הרב אמר, הרב אמר, הרב אמר, הרב אמר, ואם הרב מקלל, עוד יותר, מה נסתבך עם כללות, לא רוצה, לא רוצה, לא רוצה, לא רוצה. וזה מה שהם עשו את התרגיל. וככה רבים פרשו ברגע האחרון מהפחד. תעמולה של 3 חודשים נגד בן אדם אחד, כל הרבנים, כל הישיבות, כל הזה נגד בן אדם אחד. שמה רצה? לעשות טוב. אתה מאמין שאם אני הייתי מטפל בכנסת בכמה עניינים, אז זה היה נראה יותר טוב. אבל זהו, הם לא רצו. אני הבטחתי להם, אם אני אצליח להכניס לשם כמה חבר'ה, אני אדאג שלא תיכנסו יותר לכלא. מזה הם פחדו. הבנת? אבל זהו. זה המצב. אני לא בוכה עליו. זה ניסיון. עקדת יצחק. שמח שעברתי אותו. ב7 בבוקר יום המחרת הייתי כבר בשופר והמשכתי לעבוד כרגיל. זה מה שמביא אותי לשאלה הבאה. על מה הרב מתחרט? על מה מתחרט? כן. בכל 40 שנות... אני מתחרט רק על דבר אחד, שהכרתי את הבורא בגיל 24. אם הייתי מכיר אותו מההתחלה כמו שהכרתי אותו בגיל 24, הייתי חביבי היום גאון הגאונים. אבל מה לעשות? הכרתי אותו רק בגיל הזה, ומאז אני ברוך השם משתדל, ומה שהספקתי כולם ביחד לא הספיקו. השאלה האחרונה, באמת, זו שאלה מאוד קשה. למי שמבין בתורת הנפש ובפסיכולוגיה, גם היהודית וגם האוניברסלית, מבין שהרב נחלץ פה ממצוקה, לא יודע מאיפה הכוחות נפש האדירים. וזה באמת שאלה אישית, שבעצם, איך אומרים, זה ייכתב בהיסטוריה. מי שיכתב את ההיסטוריה פעם, באחד האוניברסיטאות בעולם, בארץ, ודאי יכתוב על זה, כתבו על זה מאמרים. בכל זאת הרב עבר איזושהי תקופה לקום וללכת ולקטט רגליו. הרי אדם שהיה מופיע באולמות שאין לתאר, לחזור ואיך אומרים, מההתחלה, מלמטה, למרות שמכפישים, ומאיפה הכוחות נפש האלה, שזה כוחות נפש אדירים, מאיפה דולים, מאיפה לוקחים את העוצמות נפש והכוחות האלה, שבעצם אדם אחר היה אומר לעצמו, תשמעו, תודה רבה לכם, עשיתם טובה, לא רוצה אתכם, אני לא רוצה, איך אומרים, נכנס לדלת אמותיו, ובאמת מסתגר, ובאמת עושה לעצמו. איך אומרים, הציבור היה כפוי טובה, אם נקרא לזה ככה, אז בבקשה, אני נכנס ועכשיו אני עושה לביתי, כמו שעושים בפוליטיקה, כמו שעושים בעסקים, כמו שעושים בכל דבר. למה הרב בעצם לא עשה לביתו, גם מבחינה רוחנית, גם מבחינה גשמית? אם הרב היה הולך לעסקים, אני בטוח שהוא היה עולה והיה אחד הטייקונים. אם הרב היה הולך לתורה, אז ודאי שהוא היה עולה ואחד הגאונים כמו שהזכרת. אז בעצם מה גורם לך, מבחינת כוחות הנפש, להמשיך מאותה נקודה? תשובה אמיתית שתיתן לי כאדם, בעצם חשבון נפש לפני יום כיפור, לא אכפת לי מהעולם, אכפת לי מעצמי. איך בעצם, הרי כל אדם נכנס לאיזשהו משבר, נקלע לאיזושהי מצוקה, נכנס לאיזושהי מתח, חרדה, לחץ, בעצם צריך לחלץ את עצמו. איך אומרים? תן לנו את הטעימה מהכוחות נפש האדירים, וזה לא בחנופה, כי זה, איך אומרים? הדברים מדברים בעד עצמם. בוא אגיד לך. אני סיפרתי פעם איך אני הגעתי להחלטה של מה שאני עושה. אני קראתי במדרש שכתוב, כי לי בני ישראל עבדים עבדיהם, ולא עבדים לעבדים. המדרש שואל שאלה, מה עדיף להיות, עבד למלך או עבד לעבד? עוד לפני שראיתי את התשובה, הבנתי שזה עבד למלך. מה שיש למלך, יש לעבד שלו. ומישהו עבד של עבד, יכול להיות לו רק מה שיש לעבד שלו. אז זאת אומרת, מיד אמרתי שאני רוצה להיות עבד למלך. עבד למלך פירושו זה שאין לך רצונות. עבד יש לו אדון, מה שהאדון אומר, הוא עושה.
אומר לך אם תעמוד פה, עומד פה. לך תביא את זה, מביא את זה. שב, סע, תעשה. עבד. עבד, אין מצב שמתאים לו ומצב שלא מתאים לו. אם יאמר העבד לריבו, הכל אני עושה חוץ מדבר זה, כבר פרק עול אדוניו מעליו. אז את אומרת, זה לא משנה באיזה מצב אתה. היום אתה יכול להיות רב מרצה, מחר הוא מחליט שאתה תהיה גנן. אז אתה עושה בדיוק אותו דבר, בדיוק אותו דבר. כי אתה עושה את רצון הבורא. זה לא דומה, אבל... דומה, אני אסביר. למה? דומה. שיש פה מישהו גדול עומד על גביו, הוא רודה בו. פה זה בעצם יש בחירה כל הזמן. לו יצוין. אבל אני החלטתי להתמסר לבורא. ההתמסרות הזאת, יש את וידעת, איך אתה עושה את זה בשלב המעשי. שום דבר. מהתיאוריה, איך אתה מוציא את זה לפועל. אסביר פשוט. אני לקחתי בחשבון. תקשיב טוב. כשאני אמרתי שאני הולך להיות עבד למלך, אז אני הפסקתי לעבוד. כי אתה לא יכול להיות עבד למלך והולך לעבוד. מה פירוש? הוא אמר לך ללכת לעבוד? הוא לא אמר לך ללכת לעבוד. הוא אמר תעבוד אותי. אז אני צריך ללמוד תורה. אז התיישבתי ללמוד תורה. זהו, יושב, לומד. מה עם אוכל? לא דאגה שלי. איך אפשר לחיות ככה? אפשר לחיות ככה? אי אפשר לחיות ככה. אז הייתי בהתחלה כותב מזוזות שאבא שלי לימד אותי, עוד לפני ההחלטה הזאת שקיבלתי. ואז החלטתי שאני לא אכתוב כי זה לוקח לי זמן. אז אני אתווך במזוזות, זאת אומרת, אלה שירצו, אני אביא להם ממי שכותב. עד שיום אחד בא אליי מישהו, שאל אותי איזה שאלה, עניתי לו, מצא חן בעיניו, שאל עוד שאלה, מצא חן בעיניו, אמר, אם אני ארצה לשאול עוד שאלות, אני אשאל אותך. אמרתי לו, אין בעיה, הוא בא, שאל עוד פעם ועוד פעם. בסוף אמרתי, אתה יכול לשכנע את אח שני? אמרתי לו, בבקשה. אז הוא יבוא, לא, אז נלך אליו, הלכנו אליו, וככה התחלתי זה פה, ואחר כך בא מישהו ואמר, והתחיל לקחת אותי לבתים, ונהיה ויכוחים בשכונה, וככה, ונהיה. ועד שיום אחד גילה אותי מישהו ובא אליי ואמר לי, תשמע, אתה שמעת על ארגון ערכים וזה ופה ושם? אמרתי לו, לא שמעתי, לא מכיר. אתה מוכן לתת הרצאה לדוגמה וזה? אמרתי לו, כן. ובאתי והם התלהבו ופה ושם. ואחרי זה הייתי בסמינר, ובסמינר היו מוכרים את הקלטות של המרצים. זאת אומרת, מרצה פלוני נתן הרצאה, ואז מי שרוצה את ההרצאה הזאת המוקלטת, יירשם. אז היו לוקחים, מזמינים 5 קלטות, 7 קלטות, 10 קלטות. פתאום רץ אליי מישהו ואומר, אתה יודע כמה אנשים רוצים לקנות את ההרצאה שלך? 120 איש! לא היה דבר כזה בעולם. טוב, לא הבנתי את המשמעות כל כך. אמרתי, בסדר, אנשים התלהבו. שלום. מה קרה? זה שהדפיס להם את הקלטות, זה היה גלפז. יום אחד הוא דופק אצלי בדלת, ואומר לי, אני מוכן להדפיס לך, לעשות לך הכל, את הקלטות שלך ולהפיץ אותם בכל הארץ. אמרתי לו, לא, עזוב אותי, אני לא בשביל זה, תניח לי, אני לא... הוא הלך. לא מהר, אבל הלך. אחרי שבועיים הוא לא ויתר, בא עוד פעם. בסוף אמרתי, טוב, תן לי דוגמה שאני אראה וזה פה ושם. בקיצור, התחיל לעשות לי קלטות. התחיל לעשות קלטות, והייתי יוצא להרצות, כמו שאתה אומר, היה אלפים באים להרצות. והייתי נכנס, והיינו באים עם קרטונים, וכל יום גומרים קרטונים, בכל קרטון היו 500. קרטונים! ופתאום הייתי חוזר עם סטיפות הביתה, ומתפרן, מרוד, עני, שאין לו שום כיוון להתפרנס, אז אתה רואה את ההשגחה, שהקדוש ברוך הוא אומר, אם אתה עבד שלי, מה שאתה צריך, אני דואג. אתה תמשיך. נו, אז מה, הקדוש ברוך הוא עושה גרף? אז הולכים עם הגרף, כמו בגלים. תופסים גל, וזהו, מה קרה? לא קרה כלום.
ואם זה יימשך ככה, מה הבעיה? אברהם אבינו, אתה יודע, הוא עבד קשה. מה נשאר אחרי 2 דורות מכל מה שהוא עבד? 0. נו, אז הוא הפסיד את המעלה של אברהם אבינו? כתוב בתורה במפורש, ואת הנפש אשר עשו בחרן. אבל מה זה עשו? לא נשאר כלום. כן, אבל אם אני ראיתי מישהו טובע בים והצלתי אותו, אחרי זה הוא התאבד, אז אני הפסדתי את ההצלה? לא. זאת התשובה. אז לכן אתה צריך להבין, יש לי דורות שאתה לא יכול לשער ולתאר כמה הם. וזה רק פורח. גם אלה שנגדי מעבירים לי את הזכויות. אני היום מרוויח יותר ממה שהייתי בשיא. כי בשיא זה רק מה שעשיתי. היום אני מקבל גם מה שלא עשיתי. כי מדברים עליי לשון הרע ומעבירים לי את הזכויות. אין את הדרייב. פעם היה ללכת להרצאה, זה היה אנדרנלין, ואני יכול לתאר את האנדרנלין ואת הפעימות הלב של הרב שהיה רב עולה לבמה. אני אומר לך שלא, תקשיב, אתה לא. אני הייתי באצטדיון הראשון, אף אחד לא עלה בדעתו לעשות כזה דבר שמרצה יחיד יגיע לאצטדיון 22,000 איש. לא היה ביהדות כזה דבר. ואמרתי לרב שלי שאני רוצה לעשות, בשביל מה, למה צריך וזה ופה ושם. אמרתי לו, קידוש השם 22,000, כתוב שהקדוש ברוך הוא בהר סיני בא עם 22,000 מלאכים. ושכינה שורה ב22,000, כמו בהר סיני. נו, לא עכשיו. בסדר, הרב אמר לו עכשיו, לא עכשיו. אחרי חצי שנה אני שואל אותו, הרב, אפשר לעשות את האצטדיון? אז עוד פעם הוא התפלפל איתי פה ושם, אמר, נו, בסדר. ואז הלכנו על האצטדיון. עשינו את האצטדיון. איפה הייתי יום אחרי זה? בשוויץ. מה עושה בן אדם אחרי שעשה אצטדיון? רק מסתובב כמו תפס ברחובות, לא? שכולם יגידו לו, וואו, איזה דבר, זהו. מה זה קשור? עשינו מה שעשינו, הקדוש ברוך הוא הצליח, היה קידוש השם, ממשיכים הלאה. מה הלאה? אנשים מתרפקים על העבר, אנחנו מסתכלים מה הלאה. עכשיו תחשוב. מתי אני מקבל שכר יותר גדול? מתי שיש העולם מפוצץ או כשלא? כשלא. למה? כשאתה בא בעולם מפוצץ, יש לך סיבה למסיבה. כשהוא לא מפוצץ, אז זה פחות כאילו. לא פחות. בשמיים מסתכלים, חביבי, איך אמר החפץ חיים לעשיר אחד שבא אליו בוכה. אמר לו, אני אוהב לתת צדקות. אתה יודע כמה אני חילקתי והכל, ועכשיו השם עשה אותי עני, תתפלל עליי שיחזיר לי את הכסף שאני אוכל לעשות עוד צדקות. אמר לו חפץ חיים, תשמע, השם ניסה אותך בעשירות ועמדת בזה יפה מאוד. די, עמדת בניסיון. עכשיו הוא רוצה לנסות אותך בעניות, ואתה צריך לעמוד בניסיון של העניות. אתה לא יכול לבחור את הניסיונות. זה לא חוכמה להיות בטופ. בוא נראה אותך מהטופ יורד למטה, ואחר כך אספר לך סיפור מהגמרא גם, שנבוכדנצר אמר שירה, וירד המלאך גבריאל וסתר לו, מנע ממנו להמשיך להגיד שירה. אז שואלים למה הוא סתר לו? אם השירה שלו הייתה כל כך חשובה לפני השם יתברך, למה המלאך ירד וסתר לו? מה יש? מה הבעיה עם הוא? אומר, לא, השם רצה לשמוע אותו איך הוא ממשיך לשיר אחרי סתירה. זה החוכמה. לשיר כשאתה בהתלהבות זה לא בעיה, נראה אותך אחרי סתירה שאתה ממשיך לשיר. לסיום, אני רוצה לבקש מחילה מהרב, על שדיברתי על הרב, וכל מיני הזדמנויות. אחרי כל מה שאמרת עוד דיברת עליי? יא חביבי, אתה אלוף העולם אתה. איך אפשר שלא? הרב היה, איך אומרים, חדשות עסיסיות. לא משנה מה, גם אם אדם לא חושב בצורה אימפולסיבית, אומר את דעתו. אם היית ממשיך לעקוב אחרי יום, היית רואה שאני מנפק
עדיין הרבה חדשות. עוקב. אתה יכול לבחון אותי. מה דיברתי היום בבוקר? אז אני אגיד לך מה אמרתי היום בבוקר. תשמע חדשות. שהזמרים הפסולים הפכו את הרבנים להיות פסולים. איך? הרבנים פסלו את הזמרים. אמרו שהזמרים הם פסולים אם הם שרים בתערובת, אנשים ונשים או אפילו בהפרדה, ערבי שירה אסורים. כל הרבנים יצאו, כולל הרב עובדיה, כולל. אז הם פסלו אותם. אבל עכשיו הם מופיעים איתם. הרב יצחק יוסף, הרב הראשי לישראל, מופיע עם אייל גולן בסליחות. אז הזמרים הפסולים פוסלים כבר את הרבנים, כי הרבנים הפכו להיות פסולים. הם פסלו אותם שהם פסולים, ועצם הפסול שהטילו בהם פסל אותם. אז זה לא רק הוא, הרב הרוש עם קובי פרץ ובן סנוף, אצל שמואל הנביא, אומרים סליחות. תראה, שרים סליחות, תסתכל, שרים סליחות, לא סליחות, שרים סליחות. אתה מבין? יש מופע סליחות. הנה, הרב הרוש, אתה רואה עם קובי פרץ וסנוף. בעוד כהנה. ואתה רואה כולם, ויגאל כהן גם כן, נמצא עם אנשים בכל מקום וכו', וגם כן עם כל החבר'ה האלה. ומופיעים עם, קוראים לו עופר לוי האינסטלטור. אז גם כן, והנה אפילו הרב עמר, אתה רואה, עם הפסולים שהוא אמר שהם פסולים. כל מי שדיברו נגד הזמרים הפסולים, כל זה בשביל פוליטיקה. אין פה ערב סליחות. יש בחירות עכשיו של ש"ס למועצות, ולכן הם עושים את כל הערבים הענקים האלה, כדי שיבואו האנשים, ואז יזכירו להם שצריך לעשות כך וכך. הרב מוחלי? אני, רגע לפני כן, אני רק אגיד לך, יש יהודי אחד שהוא מזרוחניק. בחיפה יש את המופע עם אייל גולן שאמרתי, והוא דיבר היום, ותשמע מה הוא אומר, זה משהו לא יאומן. הוא אומר, האירוע בחיפה שנקרא שרים סליחות לקראת יום הכיפורים, שמאורגן בראש ובראשונה על ידי המשרד לנגב וגליל ופריפריה, הוא אירוע עם גוון פוליטי כמובן, ששייך למפלגה מסוימת. עיריית חיפה שותפה לעניין. הכל טוב ויפה, אני לא חושב שיש שם בעיית הדרת נשים, כי זה אירוע של סליחות, ובאירוע של סליחות לא כולם יושבים יחד. גם הציונות הדתית עשתה אירוע סליחות בבית כנסת, ושם היה הפרדה בין גברים לנשים. מה שלי מפריע זה הנקודה של מי שיופיע שם, הזמר אייל גולן, שקטונתי מלהביע דעה על יכולותיו המוזיקליות, אך נראה לי שמבחינת שליח ציבור לסליחות, סימן שאלה גדול מרחף על הנושא הזה, והייתי חושב שמן הראוי היה להביא שליח ציבור, כמו שכתוב בתפילת ענני, אני ממס, שפרקו נאה וזקנו מגודל ומקובל על הבריות. זה צריך להיות שליח ציבור. שמעת? זה מזרוחניק אומר. עכשיו תסתכל, הרב יצחק יוסף בכזה קטן, הרב הראשי לישראל כזה קטן, לעומת אייל גולן, תחזיר את המודעה הקודמת, לעומתו, תסתכל איזה גודל אייל גולן, ואיפה יצחק יוסף? תסתכל למטה, איזה קטן. למה? כי הוא מושך קהל, אם יבוא הרבנים, מי יבוא? מה הם יגידו? אז צריכים להביא זמרים. כבר הזמרים הדתיים לא מספיקים טובים. צריך להביא את החילונים, כי כבר לא מושכים קהל. צריכים להביא אותם. וככה זה עובד. אתה יודע מי זה אייל גולן? אתה ראית מה יש לו על הגב? יש לך את הגב שלו? בוא תראה מה יש לו על הגב. תסתכל, זה הראש שלו עם עיניים מאחורה. תגדיל. הנה, תסתכל. אתה רואה את העיניים קעקוע על הראש מאחורה, ומה שיש לו המגן דוד זה מזמור, הללויה אל בקודשו,
ככה הוא נכנס לאמבטיה ולבית שימוש, עם שם השם. ככה הוא נכנס, האיש הזה, ונותנים לו להגיד סליחות. אתה שומע? והרב יצחק יוסף כתב נגד הזמרים האלה. בטח שהוא יודע. תלמיד חכם תצא תקלה מתחת ידו? מה, לא יודע בן אדם לאן הוא הולך? חכמי ירושלים היו בודקים עם מי הם יושבים. הוא מירושלים. ואני יודע מי הודיע לו גם, שלא ילך. אבל אין מה לעשות, פוליטיקה זה פוליטיקה. דרעי שולח את כולם, מפזר אותם. את דוד יוסף, יצחק יוסף, כל מי שרק אפשר ללכת ולעשות טררם בכל הארץ, בתקציב של המדינה נגד חוק הבחירות, כי אסור להביא זמרים לפי חוק הבחירות, ועושים מה שהם רוצים, אין שום בעיה. הדת נזכרת רק שיש בחירות. ומה מביאים? את האנשים שמחללי שם שמיים כל השנה, שהם ישירו סליחות, יופיעו סליחות, קונצרט סליחות. מה זה? אז מי מדבר על זה? זה חדשות. אבל זה אנשים לא שמים לב. כן, אני מודה לך על השאלות ומחול לך. תהיה בריא.